תראה, בדרך כלל הפעילות של האבא היא מאוד עצימה. רואים כאן הרבה מאוד אדון, זאת אומרת, הרבה מאוד רשתות במוח, מאוד מאוד פעילות. אבל אבא מתאמן לעשות מדיטציה, לא רואה את המעברים אחדים? כן. אז ככה אבא יכול להגיד בקלות כן או לא. בוא נראה מה הוא יגיד. מה אני אעשה? לא. הבנתי, קלטת לסל עכשיו. עכשיו, מפה קח אותו כל הדרך לכחול. צלול איתו. כרגע, בלי להפסיק, קח אותו חזרה לאדום. אל תנוח.